לא, תפנו אותו אליי. חברים, תתחילו לעשות בדיקה של המעטפת. אפשר להשאיר את זה פתוח, שנוכל את כולם לעבוד. במסגרת התרגיל, המטרה שלנו זה לבחון את המוכנות וההיערכות של משמר הכנסת לאירוע רב נפגעים, והפעם אנחנו מתרגלים רעידת אדמה. המטרה היא לבחון את שיתוף הפעולה בין יחידת משמר הכנסת לבין כל גורמי הביטחון, והפעם מד"א משתתפים פה באופן מסיבי, כולל כיבוי אש. האירוע כרגע הוא אירוע של רעידת אדמה, כשחלק הצפוני של המשכן נפגע, ישנם ליקודים בקומה 5, וכרגע אנחנו עוסקים בפינוי וחילוץ של הנפגעים. היו לנו עוד נפגעים באזורים אחרים שחולצו ופונו על ידי כוחות של משמר הכנסת, ולנקודת הפינוי משם מועברים לבתי חולים. עד כאן. באופן כללי, לא קשור לרעידת אדמה, יש איומים על הכנסת? לפגוע בכנסת? באופן כללי ישנם כאלה איומים. אנחנו ערוכים ומוכנים לכל תרחיש ולכל אירוע בצורה הטובה ביותר. יופי. בוא, כן, בוא תעשה לו אינטובציה. תראו, לאט לאט להעביר אותו לאלונקה שלנו. אנחנו נמצאים בעיצומו של שבוע שמתרגלים רעידות אדמה במדינת ישראל, והיום אנחנו מתרגלים כאן תרגיל מאוד חשוב ומשמעותי בכנסת ישראל. אנחנו בשיתוף פעולה מלא עם הכנסת ביומיום, וכמובן היום אנחנו ממצים את כל שיתוף הפעולה לתרגול של מתאר רעידות אדמה ומענה רפואי משולב של הצוות הרפואי בכנסת ושל מגן דוד אדום במרחב ירושלים, וגם עם סיוע חיצוני יגיע לכאן מסוק עוד כמה דקות, ונמצא כאן משאית החפ"ק הארצית שלנו. בקיצור, כוחות גדולים בשיתוף פעולה מלא עם הכנסת. אני מניח שהקוראים והצופים מכירים אותנו גם באירועים של לידות ואירועים מסמכים אחרים. נוהל העברה לאלונקה. לפתוח חגורות. אוקיי, כמו שלמדנו, להעביר אותו? אין קרש גב? לא, לא קרש גב. לא. רובינוף, קדימה. יד, יד לפנות. זהו, עוד אחד יורד? שלוש, שתיים, הלאה. קח שמאלה. שמאלה, תק שמאלה, תחור. אחרון, סבון! הלכו, הביצים תורידו כבר, נו מה? תביא את השמחה, יאללה. על הרצפה, חבר'ה, על הרצפה.